ברשות הרב יצחק, ברשות הרמים, הציבור הקדוש. קשה להכניס בפרק זמן כל כך קצר, חיים כל כך מלאים, העבודה של צדיק יחיד ומיוחד במינו, שלהבנתי, הספידו אותו מגדולי רבני ומקובלי ירושלים, כן, והזכירו עד כמה היה עובד השם אמיתי, עד כמה דבק בכל רמח ושסה ולא הסחת בכלל בצבא, במערכות ישראל, כן, ביחידה שהיה שם. עד כמה התורה, מצוות, עד כמה דקדוקי מצוות, עד כמה הידורי מצוות, עד כמה הידר ודקדק על עצמו. אבל אני חושב שהנקודה שמייחדת אותו זה שמצד אחד באמת מלאך השם צבאות שהיה בינינו, כל מה שהוזכר עם החסידות ופרישות וקדושה וטהורה ודבקות, ומה משמש בלא יסח דעת מצד אחד, כן, ומצד שני מהלך כאחד מפשוטי העם ומאיר פנים ומסביר פנים ואומר גדול וקטן וקטנים, וזה באמת גדלות מיוחדת מבינה השילוב הזה. חשבתי על עוד שילובים מיוחדים שהיו לו בין השילובים, לא יודע אם זה אבל זה גם אופייני. כן, היה מכוון, כן, בחופה, שבע ברכות, לולב, ספירת העומר, כן, שעות, שעות. ובחופה, בשבע ברכות, כשהיה מכוון, אז תוך כדי הכוונות היה מנגן קרליבך. אני חושב גם דבר מאוד מאוד מיוחד. אני אומר, נקודות שמאוד מאוד הדגיש, בראש ובראשונה, דקדוק ההלכה. זה, אני חושב שזה א' בשיחות ובשיעורים, שמזה הכל מתחיל, מזה הכל צומח, על זה הכל בנוי. לא שייך לדבר על שום דבר אחר בלי שבנוי על יסודות ההלכה, בלי לזוז כהוא זה. ומנהגים, הוא מאוד מאוד דקדק במנהגים שלא ננטות ממנהגים, הוא על עצמו מאוד חמיר והידר, כן, נקיות דעת מופלאה, אומר, כסף הוא התרחק עד הקצה האחרון, כן, כל הבריתות שהוא עשה, אני מוצא עם הכסף, זה היה חשש סכנה. כשהיינו נותנים לו הדסים, כן, הדסאי בן חורין, אז הוא התעקש לשלם, לא היה מצב שאפשר, ואני חושב שהוא, חוץ מזה, אני חושב שהיו לו עוד הדסים, ועוד כל מיני הידורים, כן, שהידר על עצמו, כן, לא אכל בשום מקום, כן, לא אכל בשום מקום מחוץ לבית, ועוד כל מיני הידורים וחומרות, ממש נקיות דעת מופלאה ולימוד תורה. הפעם, לא יודע, מישהו מהיושבים, כשהשבת שיעור ב' הייתה בישיבת השלום עוד, אז היה לפעמים הרב בצרי, והיה גם לפעמים עונג שבת עם חכם ישועה. ואני זוכר איזה פעם אחת, איזה שבת שיעורים, ש... לא יודע, אולי חלק מהבחורים רצו לשמוע, אולי כך, כמו שהיה פה ביום העצמאות בתשנ"ח, קצת סיפורי צבא, והוא דיבר על תורה ולימוד תורה ושקידת תורה. לא יכפו ממנו, אחר כך ליוו אותו, חזרו על צבא, הוא חזר על התורה, ועוד פעם חזרו על צבא, והוא עוד פעם חזר על התורה, אז כך חזר על עצמו, אבל... תראו, אני אומר,
בעיתות רצון, אולי היה הרבה לדבר על זה, אבל בעיתות רצון, כשנח עליו הרוח וסיפר על הצבא ועל המלחמה בחווה הסינית, כן, שהוא... סיפרו אז שכל מי שראה את הבגדים המחוררים, 30 כליים ו4 כליים שחדרו לגוף, והוא היה עם רסיסים מאז מלחמת יום כיפור, והוא סבל איסורים נוראיים, ואם כתוב על השמחים באיסורים, אז... אני לא מכיר הרבה, אבל אצל חכם ישועה זה היה ממש דמות פלאית של שמחים באיסורים, של שמח באיסורים. כן, הניסי ניסים, על כל פנים, כשהוא סיפר על זה, הוא בעצמו סלד מגינוני כבוד, מחצר, חסידים, וברח מהפרסום כרחוק מזרח ממערב. ובכל זאת, כשהוא סיפר על עצמו בצבא, ככה אני... זה כאילו הוא סיפר על פלוני, ש... זאת אומרת, הוא גם... העניין שלו היה גם ישראל קדושים, וזה היה גם בצבא, הוא מאוד מאוד הדגיש את זה. וגם ההשגחה הפלאית והדבקות, כן, שהוא דיבר על זה, על אין עוד מלבדו בכל מקום, ובצבא, במערכות ישראל, במלחמת ההתשה, ובסיורים, שממש... הוא התנדב, הוא התנדב בכל המשימות, דברים שהיו בהם סכנת נפשות, מלחמת התשה, הוא סיפר על פצצות שנפלו, כן, הפגזת מחץ של המצרים, והוא התנדב, לא נמצאו מתנדבים, זה היה ממש סכנת נפשות, והוא היה עם התפילין, ועשה את הסיורים בדבקות, והוא אמר את זה, הוא אמר, הקדוש ברוך הוא אחז אותי יד ביד, כך הוא אמר. קריאת שיר השירים שלו הייתה ממש אהבה בתנוגים, ותמיד כשהוא היה מגיע מיפית ומנם, את אהבה בתנוגים, אז לראות בחוש על יחיד שבאמת חי ככה, שהמהות של החיים שלו זה היה, ועם כל האיסורים ועם כל מה שעבר, זה ממש אהבה בתנוגים. הזכרתי גם נצר חזני, הרב אליה זוכר, מנצר חזני מהימים האחרונים, הברית שהייתה שם, והשבת, הזכרתי את שיר השירים, קריאת שיר השירים, אז בבית כנסת בנצר חזני, זאת אומרת, אני אישית, לא יודע, הרגשתי את הבחיות, זאת אומרת, היה שיר השירים קשה, אני כך הרגשתי. אבל אצל חכם ישועה, אני, ככה, לפחות החוויה שלי, זה שאותה אהבה בתענוגים, גם בנצר חזני, מהרגע לפני החורבן, הוא נשאר עם אותה אהבה בתענוגים. היו הרבה דברים ששגורים על לשונו בלילות שבת, הוא היה מעביר על הפרשה. הוא כל פעם היה מתחיל, זיקנו והגיענו לפרשה מיוחדת במינה. אבל כל פרשה זה חזר על עצמו. אנחנו גם זה, יצחיק אותנו. אבל, זאת אומרת, באמת, באמת, כל פרשה שהוא הגיע, הוא באמת הרגיש, באמת, שזו פרשה מיוחדת במינה, כל פרשה. חשבתי, הרב צוריאל מביא בשם אשלה, שהוא מביא ממהרש"ל, שהיו קוראים לפניו, ואומרים, הם מזדרזים בפסוקים, נסו, כל הנשיאים, רצים. כן, והשלם מביא שהמהרש"ל גער בהם. מה זה? דברי תורה צריכים להיות באימה, ביראה, כמו מעמד הר סיני. כן, כמה פנינים יש לגלות מכל מילה. וכך הרגשתי אצלו תמיד שהוא קרא בהתאמה, במתינות. כמובן בזה, וגם בתפילה, תפילות. ותמיד היה אומר, בחשק, תמיד היה מעורר, בחשק. ואני אומר, אין עוד מלבדו, ויש מי רבה, שהיה אומר, יש מי רבה, ואומר הרגשה, וזה שמעתי מלא מעט שזכו להתפלל ביחד איתו, שהיש מי רבה שלו נחקק עמוק בלב ומשפיע. יש עוד הרבה מה להעריך, אבל אולי... אני אומר רק דבר אחד, מהמסילת ישרים,
מידת החסידות, כן, סוף פרק י"ט, הוא מביא את התנא דבי אליהו. כן, כותב הרמח"ל, כל חכם ישראל שיש בו דבר תורה לאמיתו. כן, יש דבר תורה ויש דבר תורה לאמיתו, אמת, וזה מה שכל כך כל כך אפיין אותו, האמת. אני אומר, ללא שום נגיעות, וגם לא נשא פנים. לא נשא פנים לאיש. כשהיה עומד על האמת, אני הזכרתי מוסר, שהוא היה נותן מוסר. הוא היה נותן מוסר, הרב שמואלי, הרב מאיר שמואלי, עכשיו הרב נייהו, סיפר הפעם שהיו בכותל וראו יהודי שהתפילים מונחות על המצח. אז הרב מאיר, מסתעזע, התפילים על המצח, אז הוא דיבר איתו וזה, לא שומע, דבר אל הקיר. אומר, רחם ישוע הבא, בלי דיבורים, לקח את התפילין, סידר את זה במקום. הנזום, מידת האמת והקנאות לאמת, אבל, זאת אומרת, בשילוב, לא... דבר תורה לאמיתו הוא מתענח על כבודו של הקדוש ברוך הוא, ועל כבודם של ישראל כל ימיו, אני אומר, ואין כמו חכם ישועה שיתענח על כבודו של הקדוש ברוך הוא, וכבודם של ישראל כל ימיו, כל יום, כל רגע בלי הסך הדעת, ומתעבור ומייצר לכבוד ירושלים כל בית המקדש, כן, כמה המקדש תפס אצלו מקום, כמה המקדש היה שיא השיאים של המאוויים שלו, כן, שהיה מסיים, שזכנו לראות בבניינו, ואלה גם המילים האחרונות שהוא אמר, אחרי שהוא אמר וידוי, בעצמו אמר וידוי, והמילים האחרונות שהוא אמר זה שיהיה כפרה על עצמו ועל כלל ישראל, ושיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ובזה הוא נפטר מהעולם. כן, ולישועה שתצמח קרוב ולכינוס גלויות זוכה לרוח הקודש בדבריו, אני חושב שכל זה, כל זה יתקיים אצלו. כן, וממשיך, הכוונה המעולה שהיא רחוקה לגמרי מכל הנעת עצמו, וזה ממש... סיפר אחד הרבנים על התפילות, כן, התפילות משה רבינו בזין באדר ובכלל, וארבע כנפות תבל ופתחה דקרתה, וכן, כל התפילות שהוא ערך, עמוד התפילה של ישראל והתפילות, הוא סיפר על משה רבינו, כן, מול נבו, שהיו מגיעים, היה אוסף את הקבוצה, וזה גדל עם השנים, והיה מביא ביסקוויטים ומים, חבות, כאילו, ביסקוויטים ומים, הוא אמר, הוא עצמו שעות, לא נגע בגלום, מופשט מחומר. אומר, יש עוד הרבה על הסוכות, על הסוכה, לא יצא מהסוכה, והלולה, ולג בעומר, וכל המועדים, ושבת, גם שבת היה לו אור מיוחד, יחיד מיוחד במינו, תלמיד חכם יקריא שבת, כל השבוע. אבל בשבת, טוב, שנזכה לאמץ מהמידות והנהגות והקדושה והתורה והפרישות והחסידות והתורה והשקידה והכבודם של ישראל, כבוד שמיים וכיסופים, כיסופי גאולה ומקדש, שנשתדל לאמץ לפי מדרגתנו. להתרומם, כן, אבל באמת יש בחינה כזאת, והנה פי שניים ברוכחה אליי, זה משהו שזוכים להערות ולקבלה אחרי ההסתלקות והאבדה הגדולה, להמשיך פה, להמשיך מאורו, בעזרת השם, שיהיה שנה טובה.